שלום, אני עמוס מנסטוף. אם אני פה, אז כפי נראה קראו לי בגלל שהייתי טניסאי מקצועני הרבה מאוד שנים. ואחרי שנים ארוכות של סיבובים בכל מיני מקומות, בכל מיני התנסויות, היום חזרתי הביתה. איזה רגע הכי מטלטל. אני חושב שהלידה של הילדים זה תמיד רגע מאוד מרגש ומשמח, ומצד שני גירושים זה רגע מאוד עצוב. פעם אחת הרגשתי, זה היה תהליך מאוד מאוד ארוך, והרגשתי שאני לא נמצא במקום שאני צריך להיות פה, ובסוף קמתי ועזבתי, קשה מאוד. אבל זו החלטה שמתגבשת מבפנים, ובסוף אתה מרגיש שאין ברירה ואתה חייב לקום וללכת הלאה. אמרתי שאני לא יכול להמשיך יותר, זה היה רגע מאוד קשה ולא קל. ניסינו להסביר בצורה הכי יפה, כמו שמסבירים, אבל רגע, יש גם פעם שנייה, ופעם שנייה זה רגע שאשתי אמרה לי שהיא רוצה להתגרש, וזה גם כן היה רגע מאוד מאוד קשה. תשמע, היות ועברתי את זה מהצד השני, אז גם הבנתי בפעם השנייה שהיא אמרה לי שהיא לא רוצה לחיות איתי יותר. באיזשהו מקום הבנתי אותה גם, אמרתי, בסדר, זה יכול לקרות. שאלתי אותה אם היא אוהבת אותי, היא אמרה לי שלא. וזהו, והתגרשנו מהר מאוד. אתה יודע, יש לי ילדים כבר די גדולים, ואני בטוח שמראו את התוכנית הזו, והם גדולים, אבל עדיין לא גדולים מספיק בשביל להבין את כל הסיבות ולמה, והם צעירים, ואני בטוח שעם השנים הם יבינו את הכל, ואני אומר לך את זה, זה לא ממקום רע, שני הגירושים האלו הם לא ממקום רע. זאת אומרת, זה מצב של אנשים שבאיזשהו מקום הגיעו למסקנה שהם לא מתאימים, ואני עברתי את זה משני הצדדים. פעם אחת אני חשבתי שלא מתאים לי ולא טוב לי במקום שאני נמצא, ועזבתי אישה, ופעם אחת אישה חשבה שלא טוב לי איתי והיא עזבה אותי. זה דבר קשה, בחירות קשות, בחירות של בני זוג הם נורא נורא קשה לדעת מה יהיה בטווח הארוך, לאן החיים ייקחו אותך, איך החיים יתפתחו, מה ימצא, מה ילד יום, איפה, באיזה מצב תהיה. ואני יכול להגיד לך משפט חכם מאוד שאמר לי הרב ברבנות שהתגרשתי פעם שנייה, הוא אמר לי, אהבה תלויה בדבר, נפל הדבר, נפלה אהבה, וזה נדמה לי מפרקי אבות, ואם אני לא טועה, כן, אני צדיק קטן מאוד, ואני עכשיו מחפש אהבה שלא תלויה בדבר, ואני לא יודע אם עד היום היה לי דבר כזה. בעצם היה לי, אבל זה היה בגיל מאוד מאוד צעיר, ועוד הייתי צעיר מדי להבין את זה. הייתי במקום שלפעמים אתה יודע שהצלחות ותהילה וכסף, דברים כאלו, לפעמים יש נטייה לסטות מהעיקר, וכל מה שנקרא במרכאות נוצץ, או סלב, או כל המילים המפוצצות האלו, שבעצם אתה מתרחק מהדבר האמיתי, ממי שאתה באמת, מאיפה שגדלת, מערכים שהתחנכת עליהם, ובשום מקום אתה קצת שוכח את עצמך. אבל לטווח ארוך, בן אדם הוא מישהו, ומאיפה שהוא בא, ואיך שהוא גדל, וזה לא עובד לטווח ארוך. תראה, ברור שכשאתה חי לבד, אז אתה פחות, או אם גירושים תמיד פוגעים בשלמות שלך בתור הורה, כי אני חושב שהרבה יותר קל לגדל ילדים בתור זוג, ואני לא רואה את הילדים מספיק, או כמו שהייתי רוצה לראות אותם, ויש הרבה דברים שאני לא עושה, שהייתי מאוד רוצה לעשות איתם. להתעורר איתם בבוקר, להסיע אותם לבית ספר, להיות שם שהם חוזרים, להיות שם לפני שהם נרדמים, זה לא מספיק קורה. כשברגע שאתה מתגרש, אתה למעשה קשה מאוד לשמור על הקיום שלך בתוך החיי יום-יום של הילדים, אלא אם כן אתה וגרושתך נמצאים בעצם במערכת יחסים שהיא כמעט זוגית, כי ברגע שכל אחד בונה לעצמו חיים חדשים, משפחה חדשה, דברים כאלו, אז אתה לא יכול להסתובב לו בתוך החיים האישיים, ובדרך כלל באופן טבעי, אם האימהות הן טובות ושתי האנשים שהייתי נשוי להם הן אימהות נהדרות, אז בסופו של דבר, אני לא, אתה מבין, אני לא יכול להסתובב להם בתוך החיים ולהיות עם הילדים כמו שאני רוצה, וזה גם לא בריא, וגם לא בריא לילדים, אבל זה הדברים שחסר עם הילדים. ואני לא עם כזה כוח מנטלי אדיר, הכוח מנטלי אולי על המגרש, במלחמות, על המגרש היא מלחמה מאוד מאוד, אני קורא לזה מלחמה, כן, זה
רגע מאוד מאוד ממוקד, או שעה, שעתיים או שלוש שעות מאוד ממוקדות, ששם אתה נלחם והמטרה היא מאוד מאוד מוגדרת. זה, יש לך כדור טניס שאתה רוצה לחבוט אותו בצורה שהיריב לא יוכל להגיע אליו, אתה רוצה לזכות בנקודות, והכי חשוב בנקודה האחרונה. ופה זה משהו אחר לגמרי, אתה יודע, זה תהליך, זה חיים, זה נמשך, זה סוג אחר של התמודדות. ואני לא בטוח שאני יודע איך להתמודד עם זה, זה לא קל. אתה יודע, כל אחד, אני חושב, בילדות שלו, הדבר שהכי הוא מתגעגע אליו זה חוסר דאגה, המין התום לב הזה של ילדים, שאתה חושב שתהיה, אתה יודע, שהעולם והחיים והכל יתנהל תמיד כזה על מי מנוחות, בלי דאגות, בלי דברים של מבוגרים. זה כל אחד, אין איזה שום דבר ספציפי, כי בסך הכל היום אני חושב שלילדים שלנו יש הרבה יותר ממה שאנחנו גדלנו, אבל אני חושב שאולי חסר להם הפשטות הזו, חסרה להם הקטע הזה של השיעמום, לשבת לשחק, לשבת על המדרכה עם חבר ולשחק פינות, אם אתה מכיר את המשחק הזה שאינו משחקים. היום כל שנייה הם בפייסבוק, הם לא יוצאים מהחדר, הם מתקשרים בצורה מאוד שונה משלנו. הם לא יודעים לדבר, זה דור שלא יודע לדבר. אתה יודע, אני עם השחקנים שלי, עם רוב השחקנים שלי, אני בוואטסאפ, השחקנים שאני מאמן אותם, הכל חלק גדול מהתקשורת מתנהל על המגרש, כמובן לא, אבל מסביב, כל מה שמסביב למגרש מתנהל בוואטסאפ, לא מדברים. הכל שולחים, הודעות, תח, מתי, אימון, מה אתה עושה, אם יקבעת, מה? אין, זה דור שלא מדבר, זה דור שמתקשר בצורה אלקטרונית. היה לי חמור, אני לא יודע, כשהייתי ילד היה לי חמור, גדלתי בנווה מגן ברמת השרון, יש, אתה יודע, זו הייתה תקופה שהייתה לנו ילדות אחרת, אני יליד 65. זאת אומרת, זה בין בדיוק הגבול של הילדים שעוד גדלו אחרת, וטלוויזיה שחור לבן, וכל מיני דברים כאלו. ושהייתי ילד בכיתה ד' היה לי עם חבר, היה לנו חמור, ויום אחד הוא נעלם. אני יודע, יש אנשים שיודעים, כן, מי שמכיר אותי בתור ילד יודע את זה. אני וחבר שלי ארז, היינו רוכבים על החמור, כמו שני, לא רוצה להגיד מה, אבל היינו חווים עליו שמה בשכונה עם הכלבים, היה לנו שני כלבים, וילדות מאוד של פעם, לא דברים שיש היום.